שלום וברוכים הבאים לפודקאסט על ערכת קשר. אם אתם הורים שרוצים להבין יותר טוב את הילדים שלכם, אנשי חינוך שפוגשים את האתגרים האלה ביום יום, מטפלים או פשוט מתעניינים בעולם ההתפתחות והתקשורת. סביר להניח שבתקופה האחרונה כבר יצא לכם לשמוע על ערכת קשר. יש מי שמכנה אותה משחק מתוחכם, יש מי שמשתמש בה ככלי טיפולי בשטח, בקליניקה, ויש מי שטוען שהיא ממש שינתה לו את כל הדרך שבה הוא ניגש לעבודה על תקשורת רגשית וחברתית עם ילדים ונוער. אז החלטנו לעצור לרגע את כל הדיבורים, לעשות סדר, ולהבין אחת ולתמיד מה הסוד של הערכה הזאת, ולמה היא מעוררת כל כך הרבה עניין בשטח. אני פנחס פיקרסקי, מטפל רגשי אינטגרטיבי ומטפל בקשיי תקשורת. ואיתי נמצא אלכסנדר מושקוביץ, עובד סוציאלי, פסיכותרפיסט ויוצר ערכת קשר. שלום אלכסנדר. שלום פנחס, ותודה על השיח החשוב. כן, זה חשוב נראה לי לעשות, בהזדמנות לעשות סדר בדברים. אלכסנדר, הנושא שאנחנו נעסוק בו היום נוגע נראה לי בלב של כל מי שמגדל ומחנך ילדים. הורים, מטפלים, אנשי חינוך. השאיפה הכי בסיסית של כולנו זה לראות את הילד משתלב. אנחנו רוצים שיהיו לו חברים, שהוא ירגיש שייך, שהוא ידע לשתף, להבין את האחר, וגם להסתדר בסוף במרחב החברתי. כולנו רוצים שהילדים שלנו יצליחו ליצור קשרים טובים, יהיו חברותיים, יהיה להם טוב. אבל בפועל, במציאות, אנחנו פוגשים לא קצת ילדים שמדברים מצוין, יודעים להסביר את עצמם, ואפילו מצליחים מאוד בלימודים. ובכל זאת, עוד הפעם ועוד הפעם, הם נתקלים בקשיים חברתיים. יש ילדים שבהפסקה הם נשארים לבד. הם נשארים בכיתה. יש ילדים שכל מילה קטנה שאומרים להם הם נפגעים. יש ילדים שפשוט לא מבינים בכלל למה החברים שלהם כועסים עליהם. ויש גם כאלה שהלב שלהם כל כך רוצה קשר, אבל הם פשוט לא יודעים איך להגיע אליו. מתוך השנים הרבות שאתה עובד עם ילדים, בני נוער, משפחות ואנשי מקצוע, אני רוצה להתחיל בשאלה מאוד מאוד פשוטה, אבל אולי החשובה ביותר. איך ייתכן שילד יודע לדבר מצוין, ועדיין הוא לא יודע ליצור קשר? וואו, זה באמת אחת השאלות שהכי העסיקו אותי לאורך השנים, בפרט שעשיתי התמחות בתחום של תקשורת, אם זה בשיטות טיפול מגוונות שלמדתי, אם זה באדוס והכשרה מיוחדת לזהות ילדים עם קשיי תקשורת. כי מה שצריך להבין, כשאנחנו אומרים על ילד שיש לו קושי בתקשורת, רוב האנשים מיד חושבים שהוא לא יודע לדבר, הוא לא יודע לתקשר, כן? אולי, לא יודע, היום, פעם בוודאי אנשים היו חושבים ככה. אבל האמת הוא שברוב המקרים לא זה הסיפור. אני מכיר ילדים עם אוצר מילים עשיר, ולפעמים אפילו עשיר מאוד מעבר לסטנדרט. יש ילדים, או ילדים, בני נוער, נערות, בחורות, או כל אחד שסובל מהקושי הזה, שיודעים לצטט ספרים שלמים. ויש כאלו שמנהלים שיחה שלמה על נושאים מורכבים, הרבה יותר מבוגרים לפעמים, אבל אבל אז, בשלב הבא, פתאום מגיעה הפסקה, מגיע הזמן שצריך להיות עם החברה, ושם הכל מתפרק. גמרו את הלימודים, כל הילדים יוצאים לשחק, ופתאום לא מסתדר. פתאום הוא לא מצליח למה החבר הזה התרחק. הוא לא מבין למה כולם צחקו. הוא לא קולט שהבן אדם שהוא מדבר איתו בעצם בכלל איבד עניין בשיחה. הוא לא שם לב שהוא פונה לדבר עכשיו עם המורה, ובעצם היא מנסה לדבר עם המורה, והמורה בכלל לא פנויה לשמוע. או שילדה לא מבינה שהבדיחה שהיא אמרה בכלל פגעה בחברה שלה. ואז, לפעמים קורה ילד שהוא מתקשה בחברה, מתקשה עם חבר, הוא מגיע הביתה, ואומר, אני לא מבין, למה זה קורה דווקא תמיד לי? למה אני כל הזמן נתקע עוד פעם ועוד פעם? וכאן הבנתי משהו מאוד משמעותי. אנחנו לפעמים רגילים לחשוב שתקשורת הוא יכולת לדבר, נטו לדבר, אבל זה טעות. דיבור בסופו של דבר הוא חלק קטן מאוד מהתקשורת. תקשורת אמיתית הוא בעצם עולם שלם. וואו. כלומר, אם אני מבין אותך נכון, יכול להיות ילד שהוא מצוין בשפה, הוא מדבר טוב, ואפילו אתה מציין שהוא אינטליגנט, ילד ורבלי, ילד רגיל, טוב, אבל עדיין הוא יהיה מאוד מאוד חלש בתקשורת. בדיוק. אני אפילו אגיד לך יותר מזה. לפעמים דווקא ילדים מאוד אינטליגנטים מתקשים להבין למה העולם החברתי כל כך מסובך. כי מבחינתם הכל מאוד הגיוני.
הם אומרים לעצמם, אמרתי אמת, אז למה הוא נפגע? או למשל, רק שאלתי שאלה, אז למה כולם הסתכלו עליי מוזר? רציתי לעזור במקרה הזה, אז למה כעסו עליי? הם באמת לא מבינים. לא בגלל שהם לא חכמים, אלא בגלל שהתקשורת חברתית פועלת לפי כללים אחרים לגמרי, לא לפי ההיגיון של המתמטיקה וההבנה, אלא לפי כללים חברתיים עמוקים. אז בעצם יש כללים אחרים בתקשורת. מה הם הכללים האלה? תראה, תחשוב על ילד שבונה בית. אם הוא יתחיל מהגג, זה לא יעבוד. גם אם יהיה לו גג הכי מרשים בעולם, הכי מושקע בעולם. כי חסרים יסודות. אותו דבר בתקשורת. אנחנו רואים את הגג, אנחנו רואים שהילד לא משתלב, לא מצליח ליצור חברים, מתפרץ, נפגע, אבל זה רק סימפטומים. מתחת לפני השטח יש יסודות, והשאלה האם היסודות בכלל נבנעו. כשהיסודות נבנעים נכון, הילד בסוף יקלוט את הכללי תקשורת הללו. אבל השאלה אם היסודות בכלל נבנעו. וואו, זו נקודה מאוד מעניינת. בעצם אתה אומר שאנחנו מסתכלים על הגג, כי באמת רוב ההורים מסתכלים על התוצאה. הוא לא מסתדר, הוא לא משתף, הוא לא יודע לדבר. אבל אתה בעצם אומר שהבעיה פה הרבה הרבה יותר עמוקה, יש פה עניין של יסודות. הרבה יותר, הרבה יותר עמוק. אני אתן דוגמה. נניח שאני מבקש מילד תספר לחבר שלך שאתה עצוב. נשמע פשוט, נכון? אבל רגע, הוא בכלל לא יודע לזהות שהוא עצוב. הוא לא יודע להבדיל בין אכזבה לבין כעס לבין עצב. ולכן החבר שלו ייגש אליו וינסה לדבר איתו ולא יכול להתבטא בכלל מה הוא מרגיש. האם הוא בכלל שם לב שהגוף שלו מרגיש? האם הוא מזהה שגם אולי החבר שלו כרגע עצוב? האם הוא יודע לבחור לפי זה זמן מתאים, מתי מתאים לשתף את החבר, מתי לא? האם הוא מבין בכלל אם החבר פנוי להקשיב או לא? האם הוא יודע לנסח את עצמו נכון? האם הוא יודע לשים לב איך הדברים ישמעו לצד השני? שאלת מה הם הכללים, מה הם המיומנויות. רק תראה כמה מיומנויות מסתתרות מאחורי משפט אחד קטן. פתאום אנחנו יכולים להבין שתקשורת הוא לא פעולה אחת, היא מערכת שלמה של יכולות שנבנות זו על זו, שלב אחרי שלב. חושב שזה כבר משנה את כל התמונה, מה שאתה אומר. כי אם באמת מדובר בכל כך הרבה שכבות, אז אולי אי אפשר באמת ללמוד תקשורת בשיעור אחד או במשחק אחד. בדיוק, באמת אי אפשר. וזה הייתה אחת ההבנות שבעצם שהתחדד אצלי במשך השנים. עבדתי עם הרבה ילדים, וכל פעם שאלתי את עצמי מחדש, מה באמת חסר לילד הזה? האם חסר לו ידע? האם חסר לו שפה? האם חסר לו אומץ? או שבכלל חסר לו אבן יסוד מוקדמת יותר. וכל שהתמקדתי והתקדמתי, הבנתי שאנחנו מנסים לפעמים רבות ללמד ילדים את הקומה החמישית, כשהקומה הראשונה בכלל לא קיימת, וזה לא יכול לעבוד. בכל הגישות הטיפוליות הקיימות, המעמיקות, שרכשתי ולמדתי והתמחיתי, אם זה בארצות הברית, אם זה בישראל, המחנה המשותף שהבנתי, שהתחלתי להבין לפני 10 שנים, היה שוב ושוב, שאנחנו לפעמים מגיעים ומנסים להצמיד ולחזק את הקומה החמישית ולשפץ אותו, כשבכלל אין קומה ראשונה. אם באמת תקשורת בנויה כמו בניין, בעצם יש פה יסודות ויש פה קומות. השאלה המתבקשת היא, מה הם אותן קומות? מה ילד בעצם חייב ללמוד שלב אחרי שלב, קומה אחרי קומה, כדי שבסופו של דבר אנחנו נגיע לתוצאה הרצויה, שהוא באמת יוכל ליצור קשרים טובים, להבין אנשים ולהרגיש חלק מהחברה. זה בדיוק הנקודה שבאמת רציתי להתחיל לומר, וזה בדיוק מה שאני רוצה לנסות להתמקד איתך ביחד, לנסות להבין את מפת התקשורת. איך נראה המפה הזו? איך בונים, איך מסרטטים את הבניין הזה? איך ילד מתקדם מיכולת לזהות רגש פשוט, שזה למטה בבניין, ועד שהוא מטפס יותר ויותר, והוא מגיע להבנה של מצבים חברתיים מורכבים, כוונות נסתרות, רמזים עדינים, וחשיבה חברתית. ואם אנחנו מבינים את המפה הזאת, אנחנו יכולים גם להבין את התהליך הטיפולי, ואנחנו צריכים להבין שהתהליך הטיפולי חייב להיות בצורה מדורגת, מקצועית. ובעצם, אם אנחנו מתחברים לדימוי הזה של הבניין, בואו ננסה רגע לרדת לקרקע. באמת תקשורת זה בניין, אז כמו שאמרת, מהו הקומות? אהבתי את הדימוי שלך, מה זה הקומות האלו? כי יש אנשים שחושבים שתקשורת זה פשוט לדבר, אבל אנחנו כבר הבנו שזה לא ממש כך.
וכאן באמת מתחיל בלבול, אנחנו לא יכולים להסתכל על התוצאה, אנחנו צריכים להבין את העומק. כי ילד שלא משתלב, לא משתף, לא מצליח לייצר תקשורת, לא יוזם חברה, לא יוזם סביבה, מה מסתתר שם מתחת לפני השטח? ואם אנחנו נשווה את זה לעץ, נכון, יש עלים צהובים שיוצאים, ואנחנו יכולים אולי לנסות לקחת את העלים, אנחנו רוצים שהם יהיו ירוקים, אם הם יוצאו צהובים, אנחנו כאילו נצבע אותם בירוק לצורך העניין, זה לא יפתור את הבעיה. אנחנו צריכים לרדת לשורשים, וככה זה גם בתקשורת. אם הילד מתקשה ליצור קשרים, השאלה הוא לא איך נלמד אותו לדבר, השאלה הוא איזה מיומנות בסיסית עדיין לא התפתח, מה חסר כאן. אז בעצם הבנו שזה לפי קומות, זה בנוי לפי קומות התקשורת. אז בואו באמת נתחיל מהשורש. מה הקומה הראשונה? בדיוק. בואו נעבור למפה החברתית הזאת ונבין קומה קומה, ואנחנו נבין איך כל זה מתקשר לערכת קשר שכל כך השקענו בכמעט 3 שנים האחרונות ופיתחנו אותו כדי לעבוד על הקומות הללו. אז מה זה הקומות הללו? דבר ראשון, הקומה הראשונה זה להכיר את העולם הרגשי. הקומה הראשונה הוא בכלל לא תקשורת. הקומה הראשונה זה מודעות. אני צריך לדעת מה עובר עליי. זה נשמע פשוט. כן? אבל תחשבו על ילד שחוזר במסגרת הלימודים, אמא שואלת מה שלומך, והוא עונה בסדר. איך היה? בסדר. קרה משהו? לא. יבש ככה. אני בטוח שהרבה שמקשיבים לנו פה מכירים את התופעה הזו. זה לא תמיד חייב להיות בגלל שהוא לא רוצה לשתף. לפעמים הוא באמת לא יודע. יכול להיות בפנים תחושות, יכול להיות שמחה, יכול להיות עומס, יכול להיות אכזבה, יכול להיות לחץ, אבל אין לו מילים, אין לו מודעות, אין לו הוקרה, אין לו חיבור לרגשות הללו. וכשאין מילים, גם כמובן אין תקשורת. כלומר, עוד לפני שאני מלמד ילד לדבר עם אחרים, בעצם אני צריך לעזור לו להבין את עצמו. בדיוק, יש ילדים שיודע לזהות שהוא לא יודע מה הוא זהות, הוא לא יודע מה הוא מרגיש, הוא לא יודע לזהות את הרגשות שלו, הוא לא מחובר לעצמו, אין לו מודעות לעצמו, ואחר כך הוא לא יוכל להסביר את זה לאחרים. ולכן אם אני שנייה עוצר בבניין שאנחנו פה ביחד ובונים, ואנחנו רגע מסתכלים שנייה על ערכת קשר, שאנחנו עוד מעט נרחיב עליו, שזה הערכת קלפים שאני בניתי ביחד עם אנשי מקצוע ב3 שנים האחרונות, היא בעצם ערכת קלפים, שהיא סוג של כאילו נראה משחק במרכאות, אבל ערכה טיפולית עם 22 שלבים, שהיא יורדת, מתחילה מקומה אחת, מקומה שנייה, והיא אפילו לוקחת את הקומות האלו ועובדת על חצי קומה ועוד חצי קומה ועוד חצי קומה, לא לעבוד על כל הקומות בבת אחת, שלב אחרי שלב לפתח את היסודות. ולכן עם הקלפים בהתחלה אנחנו נתחיל להרחיב על הקומה הללו, לזהות את הרגשות, איזה רגש כזה ואיזה רגש אחר, ואיך זה אצלך ואיזה לסביבה, ומה הרגשת לפני ומה הרגשת אחרי, דרך משחקיות וקלפים, לפתח את הדברים הללו. זאת אומרת שכמו שאמרת, זה קודם מחולק לפי קומות, והקומה הראשונה זה שהילד יבין את עצמו. מה קורה אחרי שהוא מבין את עצמו? מה אחרי שהוא הקומה מבין את השנייה? עצמו, עכשיו מגיע שלב חדש, להבין שגם לאחרים יש רגשות. זה אולי נשמע טריוויאלי, אבל זה ממש לא. יש הרבה ילדים שאנחנו נשאל אותם, בוא נגיד, לפי מה אתה חושב שהוא עצוב? הם אומרים, לא יודע. לא יודע. לא יודע על הסביבה, על השני אם הוא עצוב או לא עצוב, אם הוא שמח או לא שמח. ואני שואל אותו, איך אתה יכול לדעת אם השני עצוב? איך אתה יכול לדעת אם השני שמח? הם לא יודעים. למה? כי הם בכלל לא מסתכלים, הם לא שמים לב לעיניים, לא שמים לב לפנים, לא שמים לב לטון, לא שמים לב לשקט, למרחק. העולם החברתי מלא בסימנים, זה דברים שאנחנו צריכים לשים לב עליהם. וזה משהו שבערכת קשר אנחנו בונים עליו ומרחיבים. יש לנו סטים שלמים על שמים לב לפנים, לשים לב לטון, לשים לב לעיניים, לשים לב למרחק, ודרך משחקיות והפנמה מאוד מאוד עמוקה, ללכת שלב אחרי שלב. אני חושב שאחד מהדברים החזקים שבסוף הקלפים מערבבים או מכילים, הייתי אומר, אינטגרציה שכמעט כל השיטות, לא כמעט, אני לא יודע אם יש שיטה טיפולית בעולם של תקשורת שלא התבססנו עליו. אם זה יסודות של DIR, אם זה יסודות של SST, Social Skills Training, אם זה אפילו יסודות של CBT, אם זה יסודות של ACT, אם זה של CL, אם זה של ABA, ממש כל השיטות הטיפוליות הקיימות, התחברנו עליו, ועם צוות שלם של אנשי מקצוע, קליינות תקשורת, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, מורות לחינוך מיוחד, אפילו פסיכיאטר עזר לנו, לשבת ולשלב את המבנה הזה, להכניס את
הקומות הללו, להוריד אותה לקרקע דרך קלפים טיפוליים, מדורג ומסודר, ללכת קומה אחרי קומה. וואו, זה נשמע שהיה השקעה מאוד מאוד גדולה בקלפים, ובעצם זה מחלק את כל הקומות האלה, זה מחולק קומה אחרי קומה, שלב אחרי שלב. בעצם במקום לקחת ולטפל במשהו מאוד מאוד גדול של תקשורת, חילקנו אותו לחלקים מאוד מאוד קטנים, וככה אפשר לעבוד על זה. אז האמת שמה שאמרת, אנחנו כמעט לא חושבים על זה, אנחנו עסוקים כל הזמן במילים, בדיבור. נכון, אנחנו לפעמים חוזרים, תגיד ככה, מה אמרת, מה לא אמרת? וזה ממש טעות. הרבה מחקרים לאורך השנים ממש הראו בצורה מוכחת שחלק משמעותי מאוד מתקשורת אנושית עובר בכלל בלי מילים. ממש בלי מילים. אנחנו קולטים מבטים, קולטים מרחק, קולטים חיוך, קולטים תנועות ידיים, כיווני גוף. כל הרמזים האלו נורא חשובים. ילד שלא קורא שפת גוף, נתאר את זה כמו שהוא רואה, דוגמה, כמו ילד שרואה סרט ולא שומע, הוא לא שומע את הקול. הוא רק קורא, הוא לא יכול להבין. הוא לא מבין כי הוא לא מכיל את כל המידע. צריך לתכלל את כל הנתונים ואת כל המידע, וככה לשלב את המסרים ואת ההבנה. אז בעצם גם אם אמרתי, או הילד אמר, את המשפט הנכון, יכול להיות שהקול שלי, שאני אמרתי את זה, הרס את הקול? ודאי, בשפה מקצועית נקרא לזה פרוזודיה. פרוזודיה זה התאמת הקול למסר ולשיח שהרבה ילדים עם כל מיני מצבים יתקשו לזהות את זה, להבין את זה, וזה באמת משהו מאוד חשוב. תחשוב על המשפט כל הכבוד נניח, כן? כל הכבוד. אפשר להגיד אותו מתוך הערכה, אפשר להגיד אותו מתוך ציניות, זה אותו מילים. אפשר להגיד את זה בכל מיני צורות, אבל המשמעות מגיעה לגמרי הפוכה. יש ילד ששומע רק את המילה, הוא יבין חלק. ילד ששומר רק את הטון, גם חלק. המטרה הוא כמובן לחבר בין הטון לבין המסר, שזה משהו שצריך לפתח ולעבוד עליו. אוקיי, אז אני כבר יודע לזהות רגשות, אני מבין שפת גוף, אני גם שומע אפילו את הטון. עכשיו מגיע הדיבור. נכון, אם אנחנו עוברים לקומה החמישית, זה בעצם הקומה החמישית זה לדעת להתבטא. ביטוי נכון, וזה עולם שלם. כי יש ילד שמגיע כבר לדיבור, אבל הוא לא מפסיק לדבר. כל הזמן מדבר. יש ילד הפוך, הוא לא מצליח להוציא מילה. יש בעצם ילד שפגש חבר או מישהו רק לפני 5 דקות וכבר משתף את הכל. יש ילד, או יש לאו דווקא ילד, יש אנשים שלא ישתפו את השני גם אחרי 5 שנים. ויש ילד שכל פעם שהוא מתרגש מתחיל לכעוס ולאבד את עצמו. כל אלה הדוגמאות האלו זה צורות של ביטוי רגשי, שזה המיומנויות בפני עצמו, שאנחנו שמים עליה דגש נרחב, לפתח אותו, להעמיק אותו, ללמד אותו, לתרגל אותו, להפנים אותו ולהתחבר עליו בתוך הערכה. בעצם אנחנו תמיד מדברים על ללמד ילדים לדבר, אבל אנחנו כמעט לא מדברים על ללמד ילדים להקשיב. בדיוק, וזה בעצם הקומה השישית. הקומה השישית זה היכולת לדעת להקשיב, זה אולי אחד הדברים החשובים. כי קשר זה לא רק לנאום ולדבר, בסוף קשר זה ריקוד. ריקוד בין שתי חברים אני אוהב לקרוא לזה. אני מדבר, אתה מדבר, אני מקשיב, אתה מקשיב, אני שואל, אתה מתעניין. ויש כאלו אנשים שכל השיח זה חד סטרי. הם מדברים, מדברים, כל עוד הם מדברים הכל מצוין, אבל הם לא שמים לב שיש פה צד שני, הצד שני עדיין איתי בכלל, מה קורה כאן? וזה הסיבה שהרבה מאלו נידחים חברתית. זה לא בגלל שהם רעים, לא בגלל שהם מתנכלים, הם פשוט לא למדו איך נראה שיחה הדדית. וזה משהו שאנחנו ממש ממש שמים לזה הרבה בכוח ומשקל בתוך ערכת קשר, לפתח ולהרחיב ולהפנים את היסודות הללו. וואו, ואני מתחיל להבין שבעצם כל מה שאמרנו עד עכשיו, כל הקומות עד עכשיו, זה בעצם הקומות הכי בסיסיות של תקשורת. זה עדיין לא העולם החברתי המורכב שעליו דיברנו. בדיוק. עד עכשיו בנינו ממש את היסודות הראשונות, אבל עכשיו זה באמת מגיע חלק שלפעמים עוד יותר קשה לילדים הללו, או לילדים בכלל. בוא נגיד, ניתן דוגמאות. להבין דברים שלא נאמרו בכלל, להבין מה שאני חושב, מה הוא יודע, מה הוא התכוון, למה הוא נפגע, איך בעצם קולטים סיטואציות גבוהות. זה בעצם דברים יותר גבוהים ויותר עמוקים, ולכן אנחנו רוצים להיכנס ולהיכנס יותר קומות ויותר קומות. אז אם אני בעצם מנסה לעלות לקומה השביעית, שזה כבר ברמה היותר גדולה ויותר עמוק, זה בעצם להיכנס יותר לעולם הפנימי. אנחנו יודעים היום שאחד מהשלבים של התפתחות
זה השלב שהילד מתחיל להבין שלכל עוד עולם, או כל אדם, יש לו עולם פנימי משלו. לא רק רגשות, גם מחשבות, גם רצונות, אמונות, זיכרונות. כל הדברים האלו יכולים להיות שונים, שלי, שלך. זה אולי נשמע פשוט כשאנחנו מסתכלים על זה בתור מבוגרים, אבל עבור ילד זה ממש קפיצה. תן לי דוגמה. תראה, זה יכול להתבטא ברמות. זה יכול להיות ברמה יותר נמוכה. בוא נגיד, נניח, אני עומד מול ארון, אני רואה שבתוך הארון יש כדור, אבל אתה עומד מאחוריי, אתה בכלל לא רואה את הכדור. עכשיו, אני שואל את הילד, האם פנחס יודע שיש כאן כדור? יש ילדים שלנו, בטח, לא, בטח הוא יודע. למה? כי הם יודעים. קשה להם להבין שאתה לא יודע את מה שהם יודעים. שזה נקרא בשפה המקצועית תיאוריית המיינד. שזה משהו שאנחנו הרבה, יש לנו שתי סטים על התיאוריית המיינד. שזה אותו דבר בעולם החברתי. הם מניחים שאנשים יודעים מה הם חושבים. הילדים האלו, אתה יודע מה קורה איתם המון פעמים? ניגשים עליך ופתאום מתחילים לשאול אותך שאלה. באמצע סיפור. רגע, אני לא מבין מה אתה מדבר, אני לא מבין. הם בטוחים שאם הם מבינים ואם הם חשבו על זה לפני זה, אתה כבר יודע להמשיך הלאה ממה שהם דיברו בכלל. אותו דבר, אם הם בעצם רואים מישהו נפגע, משהו קרה מסביבם, הם לא מספיק מבינים מה אני חושב, מה אתה חושב, איך אתה מרגיש. בעצם לצאת מהנעליים שלהם ולהתחבר לעולם הפנימי של השני. כלומר, להבין שלכל אדם ולכל אחד יש עולם פנימי משלו, זה כבר מיומנות בפני עצמה ללמוד. בדיוק. זה בעצם משפר את האיכות של הקשר, להבין את עצמי, להבין את השני, מה אני רציתי, מה השני רצה, איך אנחנו שמים את הרצונות שלי מול הרצונות של האחר. אם אני בעצם ממשיך לקומה שמינית, שמה זה כבר עוד יותר עמוק. זה כבר להבין את הכוונות של השני. לא רק מה קרה, זה להבין למה זה קרה. תחשוב על שני ילדים, אחד דוחף את השני. מה המסקנה? רוב הילדים יאמרו, הוא הרביץ. אבל רגע, אולי הוא רץ, אולי מישהו דחף אותו, אולי הוא בכלל ניסה להציל אותו ממכונית שעברה. זו אותו פעולה בשלוש כוונות שונות לגמרי. השדה החברתי זה בעצם מלא במצבים כאלו. אנחנו לא רק מגיבים למה שהסביבה שלנו עושה, אנחנו מגיבים למה שאנחנו חושבים שהם התכוונו. ופה הרבה ילדים טועים, הרבה אנשים טועים, אנחנו לפעמים מפרשנים מדי מהר, מסיקים מסקנות, נפגעים, ולפעמים הרבה ילדים חסר להם את הדיוק החברתי, הפרשנות המדויקת. וזה בעצם מסביר למה ילד יכול לחשוב שכל הכיתה נגדו, כולם שונאים אותו, כולם פוגעים בו, כשבפועל זה בכלל לא קרה. בדיוק, הילד אולי נכנס לכיתה, כולם צוחקים, ומיד הוא בטוח, צוחקים עליי. אבל אולי מישהו סיפר בדיחה לפני שנכנסת, אולי זה משהו אחר, והיכולת הזה לעצור רגע ולשאול, אולי יש עוד אפשרות, מה קרה כאן? זה כבר מיומנות ממש גבוהה בעולם החברתי. אז אני שם לב בעצם שכל קומה מוסיפה עוד שכבה של מורכבות. ממש ככה. אולי עכשיו נגיע לקומה שחשובה ביותר, או מהחשובות ביותר, לקרוא סיטואציה. בסוף החיים שלנו זה לא רק קלף אחד, זה לא רק הבעות פנים, זה לא רק מילה. בכל סיטואציה יש עשרות פרטים. מי נמצא כאן? מי אמר? למי אמר? איך אמר? מה קרה לפני? מה קרה אחרי? איך נראה הפנים שלו? מה היה הטון שלו? מה כל אחד פה יודע? מה כל אחד חושב? רק כשמחברים את כל הפרטים האלה אפשר להבין מה באמת קרה. וואו. כלומר, העולם החברתי הוא ממש כמו פאזל. אם חסר חלק אחד, אפשר להגיע למסקנה לא נכונה, לא מבינים נכון את התמונה, לא מבין את הסיפור. ממש ככה. הרבה פעמים זה בדיוק מה שאנחנו נשמע מההורים לילדים הללו. שהם יגידו שהם מתקשים לדייק, הם מתקשים לפרשן נכון את המצב. הרבה פעמים ילדים עם קשיים חברתיים, הם יתמקדו בחלק קטן מהפאזל, רק במילה, רק במבט, רק באירוע, והם יפספסו את שאר התמונה. עכשיו אנחנו מגיעים לקומה האחרונה. מה הקומה העשירית והאחרונה? קומה האחרונה זה בעצם הקומה שמחברת את כל מה שבנינו, אני קורא לה חשיבה חברתית. זה כבר לא מיומנות אחת, זה דרך חשיבה. ילד מתחיל לשאול את עצמו, מה עובר לאדם שמולי? מה הוא יודע? מה הוא מרגיש? מה הוא חושב? למה הוא אמר את זה? הילד חושב לעצמו, או האדם, לא משנה, איך הדברים שלי ישפיעו עליו? או פתאום בחורה תחשוב,
איך נכון להגיב עכשיו? כלומר, מפסיקים להגיב באופן אוטומטי, מתחילים לחשוב חשיבה חברתית. וזה למעשה המטרה הגדולה של כל התהליך לפיתוח תקשורת. לא רק ללמד משפטים, לא רק ללמד כללים, לבנות ולפתח את דרך החשיבה. אני חייב לומר לך שעכשיו אני מבין הרבה יותר טוב למה אמרת שאי אפשר באמת ללמד תקשורת בשיעור אחד או במשחק אחד. אם יש 10 קומות, אז אי אפשר לדלג ישר לגג. ממש ככה, ממש ככה. ואם אני אשתף במשהו אישי, במשך השנים שעבדתי עם ילדים, הבחנתי ילדים, ראיתי ילדים עם הורים ועם מטפלים, כל פעם מחדש הרגשתי שאנחנו עובדים מאוד קשה, אבל חסר לנו מפה, חסר לנו סדר, חסר כלי שמלווה את הילד מהקומה הראשונה ועד הקומה העשירית. והאמת היא שזה בדיוק הייתה נקודת התחלה של המסע שהוביל אותי לפיתוח את ערכת קשר. אלכסנדר, עד עכשיו אני יצאתי ברור והמאזינים בכל 10 הקומות של התקשורת, וגם איך נולד ערכת קשר. אבל אני חושב שהרבה מאזינים עדיין שואלים את עצמם, בסדר, הבנתי, אבל איך כל זה נראה בפועל? נניח שאני הורה, אני מטפל, יועץ, מורה, יושב ילד או ילדה, מה אני עושה מחר בבוקר? כן. דבר ראשון, אני חייב להזכיר כאן שאנחנו ביחד פתחנו, אני ואתה, סדרה של 11 שיעורים ארוכים ומקיפים שמלווה את הערכה הזו. זאת אומרת, לצד זה שהערכה הוא 22 קלפים עם חוברת הדרכה, 3 חוברות הדרכה לכל מארז ומארז, אנחנו פתחנו קורס דיגיטלי שמקיף את כל הקלפים. עם הרחבה, עם טיפים, עם כלים, עם דברים שבעצם מי שרוכש את הערכה בוודאי ירצה להקשיב לסדנה הזו, וזה ייתן לו המון כוחות. אפילו חשבתי לעצמי בבדיחה, אולי נחייב את מי שרוכש את הערכה להקשיב לסדרה הזו, כי זה באמת ייתן להם את הכלים הנכונים איך להשתמש בזה בצורה הנכונה. אבל בשביל המאזינים שמאזינים לנו, בואו באמת נעשה, אתה יודע מה, בואו נעשה משהו בקצרה, ננסה לחבר את זה לארגז שלנו. בואו נכיר ילד, בואו נקרא לו יוסי. כמובן הוא לא ילד אלמותי, אבל בואו ננסה להרכיב ילד מכל מיני הילדים שפגשתי, להרכיב איזה דמות. יוסי ילד בן 9, ילד מקסים, חכם, סקרן, עם זיכרון מצוין, אוהב מאוד ללמוד, אבל מבחינה חברתית קשה לו. בהפסקות הוא לא תמיד מצליח להשתלב, לפעמים כשהוא כן משתלב הוא מדבר בלי סוף, לפעמים הוא בכלל שותק, הוא יכול להיעלב מאוד בקלות, כי הוא לא מספיק מבין את המצב, הוא מרגיש שלא מבינים אותו, ולפעמים באמת לא מבינים אותו, וההורים אומרים, אנחנו לא מבינים, בבית הוא כזה ילד מקסים, למה בחברה הוא כל כך מתקשה? אני חושב שיש עכשיו הרבה הורים או מורים שמרגישים שאתה מדבר על הילד שלהם שהם פגשו היום בבוקר. נכון? זה באמת תמונה שחוזרת על עצמה. ועכשיו מגיעה השאלה, אם יוסי היה מגיע למטפל שיושב מרכז קשר, או היה מגיע אליי כשהוא עכשיו יושב, אני רוצה לעבוד איתו, מאיפה הייתי מתחיל. ופה אולי אנשים יופתעו, אני לא אתחיל עם חברים, אני לא אתחיל מיומות חברתיות, אני אפילו לא מתחיל בפתרון הבעיה שבגללה הוא הגיע. אני אחזור לקומה הראשונה, כלומר, אני מוציא מרז A. מוציא מרז A. מרז A, אני מתחיל עם שמה, עם הדבר הראשון, עם הקלפים של מרז A. רגע, אני לא מבין, למה? אבל הוא הגיע על בעיה מאוד מאוד ברורה, בעיה מאוד מאוד ספציפית. הוא הגיע כי ההורים התלוננו שאין לו חברים. בבית ספר, במסגרת הלימודים, יוסי אין לו חברים, יוסי נפגע, פוגעים בו, אז למה להוציא מהרזה? זה בדיוק בגלל זה. טוב שאתה מחדד את זה, אני אוהב את השאלות שלך שמחדדים את הדברים. כי אם היסודות לא מספיק חזקים, אי אפשר לבנות את הקומה העליונה. אני רוצה קודם לראות האם הוא באמת מזהה רגשות. לא רק שמחה ועצב, גם אכזבה, מבוכה, תסכול, בלבול, קינה, גאווה, כעס. האם הוא מבין מה הגוף שלו מספר? האם הוא רואה שפת גוף בצורה נכונה? האם הוא מבין במבט של חבר? האם הוא שומע בקול של אימא שהיא כבר עייפה היום? כל הדברים האלו דברים קטנים, אבל הם הבסיס. אם אני אסתכל איתך שנייה, פנחס, במדרז A, יש לנו בעצם 7 דברים שאנחנו עובדים על זה. אנחנו מתחילים עם עולם הרגשות, אנחנו עוברים לזיהוי רגשות, אחר כך אנחנו עובדים על הבעות פנים, אחר כך אנחנו עובדים על הבעות עיניים, אחר כך אנחנו עובדים לשפת גוף, אחר כך לשפת ידיים, אחר כך לשפת רגליים.
שזה בעצם מרז A. אז בעצם כל מארז A זה לא לימוד רגשות, אלא זה בניית כל היסודות מההתחלה. נכון, לא רק רגשות, זה כל היסודות. אני תמיד אומר, לפני שהילד צריך ללמוד לדבר, הוא צריך קודם לראות רגשות, להבין. לכן מרז A בעצם זה הקניית רגשות ושפת גוף. הקניית שפה רגשית ראשונית וזיהוי תקשורת לא מילולית. זה בעצם המטרה של מרז A. אז נניח שעבדנו, והמטפל עבד איתו, אתה עבדת איתו, עברו כמה חודשים, ויוסי התקדם. הוא כבר מזהה רגשות, הוא מבין שפת גוף, הוא מבין רמזי עיניים, הוא הרבה יותר מתמצא. מה עכשיו? לאיפה מתקדמים? עכשיו אנחנו נעבור למרז B. נוציא מרז חדש, קופסה אחרת, ערכה אחרת, ברמה יותר גבוהה אנחנו מתקדמים. במרז B אנחנו נעבוד על יכולות שיתוף, איך משתפים, איך מקשיבים, איך יודעים מתי לדבר, איך יודעים מתי לעצור, איך מביעים כעס בלי לפגוע, איך אומרים תודה, איך מבקשים סליחה. אם פתאום יש חברים שמדברים, איך אפשר להצטרף? מצד שני, איך אפשר לצאת משיחה? אם יש, וכאן, במרז בי אנחנו נעבוד על עוד כל מיני מיומנות חשובות, כגון למשל, להתמודד עם מעברים ושינויים. הרבה מהילדים הללו נוקשים, מקובעים, ומאוד מתקשים עם שינויים. ולכן בחלק האחרון של מרז בי, אנחנו נשים דגש על שינויים, על מעברים, יכולת ויסות רגשות, יכולת ויסות חושי. זה כבר באמת עבודה אחרת לגמרי, שאנחנו משלבים את זה במרז בי. ואם אני רוצה מהר לעבור על הסטים של מרז בי, ופה יש לנו 8 סטים, אנחנו נתחיל עם רמזים קוליים, נעבור למיומנויות תקשורת, אחר כך דפוסי דיבור, כלומר איזה קצב, איזה עוצמה של דיבור, אחר כך דפוסי שיתוף, שיתוף מקרב, שיתוף מרחיק, איזה סוג שיתוף מתאים. אחר כך בסט החמישי זה ביטוי רגשות, איך לדייק ולהביע נכון. החלק השישי אנחנו כבר נעבוד על מעברים וגמישות, חלק השביעי אנחנו נעבוד על ויסות רגשי, וחלק השמיני על ויסות חושי. ובעצם מטרת המרז בי זה פיתוח תקשורת רגשית, תרגול תקשורת רגשית מותאמת, שיתוף, הקשבה, ויסות וגמישות. אני שם לב בעצם שכל הדברים האלה הם דברים שאנחנו כמבוגרים עושים על אוטומט, אבל אף אחד לא באמת לימד אותנו. לא למדנו שיעור על מארז בי. נכון, יש ילדים שפשוט לא רכשו אותם באופן טבעי, והבשורה שאפשר ללמד אותם. רק צריך לפרק אותם נכון, לתרגל אותם, לשלב אותם נכון, לחזור עליהם, לשחק אותם נכון, להשתמש עם המון המון כלים שאנחנו באמת מכניסים לקלפים ומלמדים בקורס המלווה, בסדנה המלווה, איך לשלב אותם בתוך עולם טיפול שלם. ואגב, אנחנו מרחיבים ברחבה איך הכלי הזה משתלב למטפלי DIR, זה משתלב למטפלי CBT, זה משתלב למטפלי ABA, כל מטפל בכל גישה כזו ואחרת יכול לבוא ולשתף את הערכה הזו לתוך עולם הטיפול שלו, ולכן יש המון המון כוחות להשאיר את זה ערכה שניתן לשלב אותו בכל שיטה ושיטה, ויש בה סטים וכלים מכל שיטה ושיטה. זה הדבר שהשקענו בזה המון המון כוחות. על מנת שזה ישתלב בכל צורה, וכמובן זה גם בנוי בצורה שההורים בבית יכולים להשתמש עם זה, אם הם רוצים לתרגם ולפתח עם הילדים הללו. ואז בעצם, אם אנחנו זוכרים את יוסי, מגיע השלב האחרון, עבדנו איתו כבר על מארז בי. לאיפה אנחנו מתקדמים? מוצאים את מארז C. כן, כשמגיע למראה C, פה קורה כבר משהו יפה. יוסי כבר מתחיל להבין שלא הכל זה סובב סביבו. הוא מתחיל להבין שיש גם חבר שלו רגשות, גם להורים יש רגשות, גם לצוות יש רגשות, גם לאח שלו יש רגשות. הוא מתחיל להבין כוונות, להבין הקשרים. אנחנו הרבה עובדים על הקשרים. הוא לומד לקרוא סיטואציות, לראות רמזים עדינים, ואז הוא מתחיל לחשוב, אולי את כולו התכוון לפגוע, אולי היא פשוט הייתה עייפה, או פתאום ילד שאומר לעצמו, הוא בכלל לא צחקו עליי, צחקו על משהו אחר, וזה משנה את החיים. ואם אני מסתכל על מרז B, יש לנו פה 7 סטים. סט הראשון יהיה תיאוריית המיינד שהזכרנו מקודם. סט השני זה תיאוריית המיינד מתקדם. סט השלישי זה הבנת ההקשר, מה ההקשר של האירוע. סט הרביעי זה קריאת סיטואציות. סט החמישי זה סט בלי מילים. זה מתרגל לזהות מסרים בלי מילים. סט השישי זה בעצם מחשבות אוטומטיות, לזהות פרשנויות נכונות ולא נכונות ולתת פרשנויות חיוביות יותר. סט השביעי זה תמרורי שיח, שזה כבר סט אחר, שזה סט שהמטפלים וההורים יכולים לשלב תוך כדי
ולתרגל בזמן אמת את מה שאנחנו לומדים. אתה יודע מה מעניין אותי? תוך כדי שאתה מספר והסברת על מארז A, B, C, אני בכלל לא חושב על קלפים, אני חושב על איזושהי תוכנית התפתחות בעצם, אנחנו מזהים איך ילד תקין ואיך עובד בעצם כל שלבי ההתפתחות. ממש ככה. אני שמח שאמרת את זה, כי זה בדיוק הייתה המטרה שלי. אני אף פעם לא רציתי לייצר אוסף של קלפים, רציתי לבנות דרך. רציתי שאיש מקצוע יכול להסתכל על הילד ולשאול איפה הוא נמצא, באיזה קומה, מה הוא כבר יודע, מה השלב הבא שלו. ולכן חלקתי את הערכה לשלושה מרזים, 22 סטים, לא בגלל שלא היה מקום בקופסה, אלא פשוט כי התקשורת מתפתחת בשלבים. אם נערב הכל ביחד, נאבד את הסדר, ולכן אנחנו צריכים לעבוד בצורה מדורגת. הילד מתקדם שלב אחרי שלב, ולכן זה קלפים שמתאים למטפלים בקליניקה, למוסדות לחינוך מיוחד, וכמובן להורים שרוצים להימסר לילדים. זה לא מרז שהורים עסוקים מאוד יכולים לקנות, ולתת לילדים בואו תשחקו עם המרז הזה, ואז יהיה לכם תקשורת חברתית. זה ממש לא עובד ככה. זה הורים שרוצים להיות עכשיו מטפלים של הילדים שלהם, להקדיש זמן, לשבת עם הילדים ולשחק עם הקלפים, להעמיק ולהבין ולתרגל ולהקשיב לשיעורים, הם יוכלו גם להפיק מזה תועלת. אני חושב שעכשיו אני מתחיל להבין, כשאנחנו מסתכלים מבחוץ, קיבלתי חבילה של 3 מארזים שיש שם 235 קלפים. אבל כשאנחנו עכשיו הבנו את החשיבה שמאחורי זה ואת התהליך שגרם לזה, אני מבין בעצם שיש פה מפת דרכים. ממש ככה, זה אולי הגדרה שאני הכי אוהב. זה לא אוסף של קלפים, זה מפת דרכים להתפתחות התקשורת הרגשית והחברתית. וואו. אלכסנדר, אני חושב שאחרי כל מה ששמענו, השאלה הטבעית היא, הבנו שיש פה ערכה מאוד מיוחדת, ואיך זה בנוי. למי בעצם הערכה הזאת מיועדת? כי יכול להיות שיש עכשיו מאזינים שחושבים לעצמם, זה נשמע מצוין, אוקיי, אבל אולי ילד שלי בכלל לא מתאים לזה, לא עליו דיברו, לא עליו התכוונו. זו שאלה מצוינת, והאמת הוא שערכת קשר לא נבנתה עבור הבחנה מסוימת, היא נבנתה עבור מיומנויות. כלומר, לכל ילד או נער או נערה שמתמודד או מתמודדת עם קושי בעולם התקשורתי, רגשית, חברתית, זה יכול להועיל גם לילדים וגם למתבגרים, ואפילו מבוגרים יש, שכבר שמעתי מטפלים שעבדו איתם ומאוד נהנו. ויש כמובן קבוצות שאנחנו פוגשים יותר. הקבוצה הראשונה היא ילדים על הרצף האוטיסטי. כאן כמעט כל תחום בערכה יכול להיות רלוונטי. זיהוי רגשות, שפת גוף, ויסות, תיאוריית המיינד, חשיבה חברתית. כמובן שכל ילד נמצא במקום אחר, ולכן גם נקודת ההתחלה תהיה שונה. הקבוצה השנייה זה ילדים עם חרדה חברתית או ביישנות, שגם הם יכולים לקבל כלים ודיוק לפרשן נכון את החברים, ולהתאים את עצמם נכון לחברים, וככה לקבל יותר ביטחון. אלה ילדים שלפעמים יודעים מה לעשות, אבל ברגע האמת לא מצליחים לעשות את הצעד הראשון. והערכה גם במקרים כאלו מאפשרת לתרגל ביטוי רגשי, שיחה, הצטרפות, ואז הם בונים ביטחון חברתי בדרגה על ידי תרגול המעשי. הקבוצה השלישית זה ילדים עם ADHD. כן, ילדים עם ADHD. כי לא הרבה פעמים, הרבה פעמים, ילדים עם ADHD יכולים להיות להם גם קושי לעצור רגע, להקשיב, להמתין לתור, לשים לב לאחר, לווסת את עצמם. גם כאן יש לערכה הזו הרבה מאוד מה להציע. הייתי אומר, הקבוצה הרביעית, גם ילדים רגישים מאוד. כאלה שנפגעים מכל מילה, מפרשים מבטים בצורה שלילית, או מרגישים שכולם נגדם. העבודה על פרשנות, כוונות, חשיבה חברתית, יכול להיות מאוד משמעותית עבורם. אבל אתה יודע מה, פנחס? אני חושב שהקבוצה הגדולה ביותר היא דווקא קבוצה חמישית, שאין לה שם. זה ילדים שאין להם שום הבחנה. פתאום הורים אומרים, משהו לא, שם לא זורם. קשה לו עם חברים, הוא לא מספיק מבין סיטואציות. משהו פשוט בתקשורת לא מסתדר. הם יכולים מאוד להרוויח מעבודה מסודרת ועקבית עם ערכת קשר. אז הבנו למי הערכה מתאימה, לאיזה הבחנות, והבנו שדווקא הרבה פעמים זה למי שאין לו הבחנה. אבל מה לגבי הגיל? אני יכול ללכת ולשחק עם זה עם הבן שלי בן שנתיים? יפה, אני חושב שאין גיל קסם, יש עניין של רמת בשלות.
יש ילדים בני 5 שכבר אפשר להתחיל לעבוד איתם על חלק מהקלפים, יש ילדים בני 8, וזה מתאים ודאי גם לגיל 15 ולגיל 18, ואפילו מבוגרים שנהנים להשתמש בערכה במסגרת טיפול, הדרכה או עבודה קבוצתית. בסופו של דבר המטפל או ההורה בוחרים את הקלפים שמתאימים לרמת החשיבה, לשלב התפתחותי של מי שיושב מולם. דיברנו הרבה על הילדים, לאיזה ילדים זה מתאים, אבל בואו ננסה כן למפות בצורה מסודרת מי בעצם משתמש בערכה. אוי, אין לי תשובה מסודרת. כי בסופו של דבר, הסיבה שהערכה כל כך גדולה ומקיפה, כי בעצם זה אחת מהנקודות היפות שהשקענו, שנוכל להשתמש בו בהרבה מצבים. היא מתאימה לפסיכולוגים, לעובדים סוציאליים, למטפלים רגשיים, לקלינאי תקשורת, למרפאים בעיסוק, ליועצים, למחנכים, למורות שילוב ולמנחי קבוצות, מדריכי הורים. כמובן, אחרון אחרון חביב, גם להורים שרוצים להמשיך בבית את ההליך הטיפולי שהילד מקבל בטיפול, או רוצים לקדם ילדים עם התמודדויות כאלו. ומה שקורה, כל אחד עובד קצת אחרת, אבל כולם עובדים באותו שפה. בעצם אם אני אסתכל על זה, ילד עם מיומנויות חברתיות צריך הרבה פיתוח. הוא צריך את זה בטיפול, הוא צריך לפעמים בבית להשקיע, צריך בריפוי בעיסוק, וכל אלו יכולים להשתמש עם ערכת קשר ולהעמיק ולפתח את היכולת הללו. אה, זה שזה הצליח, הערכה הזאת הצליחה להקיף כל כך הרבה סוגי ילדים וכל כך את כל סוגי המטפלים, זה אומר שהיה פה השקעה מאוד מאוד גדולה. אז אלכסנדר, אני אשאל שאלה, כמה השקעה היה צריך להשקיע בכזה ערכה, בכל כך הרבה קלפים? אני חושב שכמו שאמרתי לך, זה קרוב ל3 שנים עבודה, צוות שלם, זאת אומרת צוות, קודם כל מתחיל עם צוות של אנשי מקצוע, שזה אני שישבתי ועברתי על הכל וניסחתי וכולי. אני אמריקאי, חלש בניסוח, אז היה לנו עורכת לשון סופר מקצועית בהתמחות בחינוך מיוחד. קלינאי תקשורת שעזרו לנו ו... והערות וביקורות, ואז שוב כל המערכת, עובדים סוציאליים, מתמחים בתקשורת פסיכולוגים 2, וגם פסיכיאטר, שכל הצוות הזה ביחד שינו, ואני לא זוכר, לא יודע אם אני יכול לדעת כמה גרסאות ונוסחאות היה לנו בכל קלף, בכל הרע. רגע, קשר עין ננסח ככה, בתחושה של החברה ננסח ככה, ואיזה ניקח ואיזה זה, בוא נפתח מחקרים, מה ה-DIA אומר, מה ה-SST אומר, מה ה-ABA אומר, מה ה-CBT אומר, פה זה מתאים עם זה, פה זה מתאים, איך זה יתאים, המון המון השקעה אני הייתי אומר. טוב, אלכסנדר, במשך כמעט שעה דיברנו על תקשורת, על רגשות, על העולם החברתי ועל הדרך שבה ילדים לומדים ליצור קשר. אבל אני חושב שעכשיו הגיע הזמן שכל אחד מהמאזינים או המאזינות יעצור רגע. לא כדי לעשות אבחון, ודאי שלא בשביל לקבל ציון, רק כדי לחשוב על ילד אחד, אולי הבן שלכם, אולי תלמיד, מטופל, נכד, ותראו אם במהלך השאלות הבאות אתם מזהים אותו, נמצא שם בפנים. אוקיי, אז אתה רוצה שנביא רשימה של שאלות שנוכל לבדוק אם זה יכול להתאים לילדים הללו ערכת קשר או ילדים שצריכים קצת פיתוח חברתי. אז בואו ננסה לחשוב ביחד. בואו תשאלו את עצמכם ככה. ואם הייתי אומר יותר הייתי אומר יותר מתשובה אחת אתם עונים שכן, זה אומר שזה ילד שכדאי לחשוב על הפיתוח של העולם החברתי שלו, כי אנחנו יודעים היום כמה זה חשוב הנושא הזה. אז בואו ננסה לחשוב. שאלה ראשונה, האם הוא יודע לדבר טוב, אבל מתקשה ליצור תקשורת עם חברים יציבים, והוא יציב בחברה, הוא כל הזמן משנה חברה, לא מספיק יציב בחברה. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם הוא נפגע בקלות מפרשנויות של אחרים? שאלה נוספת, האם הוא מתקשה להבין למה אנשים מגיבים אליו כפי שהם מגיבים? האם הוא נוטה לפרש כל מבט או צחוק כאילו מתכוונים דווקא אליו? האם הוא מתקשה לשתף ברגשות שלו? האם הילד מדבר הרבה אבל כמעט לא מקשיב לשני? האם הוא מתקשה לזהות מתי האדם שמולו כבר איבד עניין בשיחה והוא ממשיך לדבר? האם הילד מתקשה להצטרף למשחק או לשיחה קבוצתית שכבר התחילו? האם הילד יודע הרבה מאוד אולי מבחינה לימודית, אבל העולם החברתי עדיין מבלבל אותו? והייתי אומר, מסיים בשאלה האחרונה, האם אתם כהורים או כמטפלים מרגישים שלפעמים חסר לכם כלי מסודר ללמד את המיומנות הללו? וואו,
כמה וכמה שאלות. אני חושב שחלק מהמאזינים עכשיו לא רק ענו על השאלות כן ולא, אלא ממש ראו מול העיניים איזשהו ילד. כן, אני רוצה לומר שאם זיהיתם ילד כזה, לאו דווקא לרוץ לחשוב שמשהו לא בסדר אצלו. תשאלו שאלה אחרת, איזה מיומנות עדיין לא הייתה לו הזדמנות ללמוד? כי זה התפיסה שדיברנו עליו היום, אנחנו לא מחפשים תוויות, אנחנו מחפשים מיומנויות. ומרגע שאנחנו נזהה את המיומנויות שחסרה, אפשר להתחיל לקדם אותו. וזה בדיוק המקום שבנינו את ערכת קשר, והיא יכולה לעזור ולפתח את הקומות 1, 2, 3 בצורה נכונה ומקצועית. ואני חייב להגיד לך, אלכסנדר, שגם אני, לפני שאני התחלתי לעבוד עם הקלפים בקליניקה, חשבתי שמדובר בעוד ערכת קלפים. שמעתי על הקלפים ערכת קשר, בסדר, זה עוד קלפים טיפוליים. אבל אחרי השיחה הזאת, ובעיקר אחרי העבודה עם ערכה, אני מבין שמאחורי זה עומד שנים של ניסיון, חשיבה, דיוק, עבודה בשטח. אני כבר לא רואה אוסף של קלפים, אני רואה מפת דרכים. כשמשתמשים עם זה בפועל, מתחילים להבין את העוצמה שיש בזה, של כל התהליך ההתפתחותי ושל באמת פיתוח אמיתי של מיומנויות תקשורת. כן, אני שמח שככה אתה אומר, ואני חושב שאם יש משהו שזה בעצם אנחנו רוצים להעביר בשיחה הזו ועם הערכה הזו, שבעצם אנחנו צריכים לזכור שילדים לא לומדים עם תקשורת. בדיוק כמו שאנחנו מלמדים אותם לקרוא, בדיוק כשאנחנו מלמדים אותם לכתוב, בדיוק כשאנחנו מלמדים אותם לרחוב על אופניים, כך אפשר גם ללמד אותם להבין רגשות, להקשיב, לשתף, לקרוא שפת גוף, להבין אנשים, ליצור קשר. וזה בדיוק הסיבה שפיתחנו את קשר. לא כדי לייצר משחק, אלא פשוט לתת להורים, למטפלים, לאנשי חינוך. ממוסדות לימוד ועד מטפלים פרטניים. ללמד את אחת המיומנויות החשובות ביותר. כי תקשורת זה לא מתנה שמקבלים. זה בניין, זה משהו שבשביל כל החיים, בונים קומה אחרי קומה, ואם נבנה את הקומות נכון, גם הקשרים שהילדים יבנו יהיו חזקים, עמוקים ויציבים. ואם גם אתם רוצים באמת להכיר מקרוב את ערכת קשר, לראות את שלושת המארזים, לצפות בהדרכות, או לקנות ולרכוש את ערכת קשר, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של עמותת אביננו, או להתקשר למערכת הטלפונית במספר 02-664-8989, שלוחה 5. כן, ויש עוד אני רוצה, בונוס. אני רוצה גם להזכיר, כי הזכרתי את זה מקודם, כל רוכש של ערכת קשר מקבל גישה לקורס הדרכה מקיף, שכולל 11 שיעורים מוקלטים, שייתכן עוד שעם הזמן זה יגדל, לא מבטיח, אבל יכול להיות עם הפידבקים שאנחנו כבר מתקינים היום. כרגע זה 11 שיעורים. בקורס אנחנו ביחד לומדים איך לעבוד נכון עם הקלפים, איך לבנות את תהליך התקדמות נכון עם הקלפים ועם הילדים. וגם אנחנו נותנים שם כלים ורעיונות מעשיים, איך לקדם ילדים עם קשיים תקשורתיים, רגשיים וחברתיים, איך לעבוד על יכולות ויסות ואיך יכולות כל העבודות הללו דרך הקלפים ולפתח יותר ויותר, הן למטפלים, הן להורים, הן לאנשי מקצוע, ואיך להשתמש בצורה מקצועית בערכת קשר. תודה אלכסנדר, אני חושב שיצאנו הרבה יותר ברורים מה זה ערכת קשר, למי היא מיועדת, איך עובדים איתה, ממש יצאנו ברורים בזה. תודה לך פנחס.